מה שאמרתי, בשר הטחון עם התוספים, עם תוספות שזקקתי בו באמצעותו את המרק, לא הולך לאיבוד, פשוט נעשה מזה בולונז. אבל יש לי גם את חתיכות הבשר האלה שהפרדתי אותם מהאוסובוקו, שהן לא ג'לטיניות, החתיכות האלה, ולכן לא התאימו לי. מה שאני אעשה איתן, אני פשוט אוסיף אותן לבולונז, שיתבשלו ביחד, מה רע להם. נתחיל איתם כמובן, או יותר נכון, ראשית בצל, בקצר, תהליך נכון של בולונז, של צריבת בשר. שלב ראשון, לצרוף את הבשר, אם אמרתי בצל, לא, צמדתי לבשר. נצרוף אותו היטב, נצרוב אותו היטב. ידע, בולונז לא ימתין לבשר הזה, שיהיה מוכן, נצטרך להכין את הבולונז. למרות שהבשר מבושל, אני רוצה לצרוב אותו של הבולונז, או השמן פן, שומעים. הבשר טרוב כמו שצריך. זה הזמן להעלית אותו בצל. לבולונז אני לא מוסיף כלום, כמו שאתה זכור, כשטחנתי אותו, הוספתי לו את הכל. קודם כל נוסיף, קוראים לזה היום רקז, לא, רוטב עגבניות, רוטב, רוטב אני מכיר אחרת, אבל לא חשוב. מי שיש לו בעיות עם רקז עגבניות, שיפנה אליי, נסביר לו מה זה. את כל החוכמולוגים שאומרים רקז, מה פתאום, לא בריא, לא טעים, לא טוב, מה פתאום, עזבו, מעולה, לא רוצה לדעת לעבוד איתו. וזה אני מוסיף עגבניות לא משלנו, באיכות יוצאת דופן. עגבניות תמר, שתי קופסאות. צריך לשטוף את הקופסאות, כי חבל על תכולתן. וזה לא מספיק כמובן, יש גם בדיוק אם כבר עושים אז עד הסוף גם פה קצת מים יפה. כזכור, שום טיבול לא היה בבשר המזקק, ולכן צריך לטבל. מלח פלפל שחור
כמון. 100. פפריקה מושנת. פפריקה מתוקה. נגש ופציצים חריפים. פפריקה מתוקה ומרושנת, כן, יסודי, תבלינים יסודיים, לא להתפרע. המרושנת פה, יפה. ונוסיף מעט כוסברה, ונגיעה של קוקו. חבי של הצבע. זה להתבשל על אש מאוד נמוכה ועד לה. נערוך ביקור בבולונז שלנו. עגבניות שלמות כדי לא נור ימי. למה להרוס אותן? איזה חמודות. לפני כמה חודשים הכנתי קטשופ פלפלים. הזדמנות נהדרת ליהנות ממוצר מדהים בטעמו. נוסיף אותו לבולונה שלנו. תראו לזה איך שבא לכם. עוד מוצר שאני מחביא לעצמי זה עלי בזיליקום ששתפתי, ייבשתי אותם והקפאתי אותם.
הזדמנות. טוב, את הטעימה כבר עשיתי, והטעימה טעימה, חחחה, מה שנשאר זה ירק טרי, פטרוזיליה טריה, ברור. נכון, שמתי יבשה, אבל בהגשה זהו. עכשיו, מי שחושב מה לעשות עם אותם חלמונים שנשארו לי, אפשר לעשות מזה שחשוקה בשרית. נחשוב על זה.